הנה. אתם רואים? רז, לא לפתוח את הידית, מה זה? תראה. אתם רואים את האורות? איזה אורות. אתם רואים את האורות? לא, יש לו קדימה מנהרה. זה כמו מנהרה. אוי, תראו, זה חתול תעלול, הוא עושה שלום. שלום, נכון. אתם רואים, זה כמו מנהרה. נכון, שלום. הנה, בצד של רזי. והנה, תראו, יש פה עוד אורות. איזה חתול תלול. אנחנו כבר עברנו אותו. תראו, הנה, יש פה את חתול תלול במסחלת שלו. אתם רואים? או שזה הגרינג', איך קוראים לו? אתם רואים כאן בצד את המסחלת? שזה הצו עיצב. צו עיצב, יש פה... הנה, עצים, יש עצים בצד. איזה חתול והנה חתול תעלול, סוחב כאן. סוחב מתנה. סוחב מתנה. את רואה זה בצד שלך, תסתכלי מהחלון שלך. הוא סוחב מתנה, ואחריו רואים את שירי עושה שלום. הנה שירי עושה שלום. והנה פיל כחול. אוי, הנה פיל כחול. נכון. איזה חתול תעלול. הנה, אתם רואים את שירי עושה שלום? הנה שירי כאן בצד עושה שלום. שלום, שלום. שלום. שלום, עשית שלום לשירי? שירי, שלום. שלום. לכחול. נראה אותו. או. הוא כחול. נכון. נראה אותו. הנה, פה אפשר לצאת החוצה.